היוצאים לאור, עכשיו מצטרף אלינו גיא דנמן, שלום לך גיא. שלום, שלום. תשמע, זה גיל שנראה די צעיר כדי להיות כבר מנכ"ל של אחד המותגים המובילים בתחום, לא? אמת, אבל הרבה מזל. מזל. ניסיון. אוקיי. ובאמת, אלוהים נגע בי. כשאתה אומר מזל וניסיון ואלוהים נגע, כי בעצם מה, זה הצעה שהגיע מתוך? בעצם עבדתי הרבה שנים בחברה מתחרה, כן. בארץ, ופתאום הגיעה שיחת טלפון מחול. הייתי בטוח שעובדים עליי. טלפון, ממש ככה. כי מה הם אמרו? דיברו באנגלית, ואמרו, תקשיב, אנחנו רוצים לזמן אותך לרעיון עבודה בחול, מחברה מתחרה, ראש בראש. ואמרתי, טוב, מישהו עובד עליי, מישהו ברדיו, חברים וכאלה. מהר מאוד הבנתי שזה אמיתי. לפי מה? אמרתי, טוב, תשלחו כרטיס טיסה, אני אבוא לגרמניה. ותוך חצי שעה היה לי כרטיס טיסה באימייל. ואז הבנתי שעל מה זה מדובר. התיישבתי, כי רק התחלתי להקל באמת ש... לא אמרתי שטויות בטלפון, או לא אמרתי איזה משהו שלא מתאים. ותוך שבוע הייתי שם, והשאר היסטוריה. תגיד לי, אם היית בוחר את הרגע הכי מטלטל בחיים שלך, מהו הרגע הזה? אני לא יודע אם מטלטל, אבל עניין של זיכרון ילדות, מאוד משמעותי. הייתי בן 10, ופגשתי את דייגו ארמנדו מארדונה. די. כן. ב-1985. אוקיי. נבחרת ארגנטינה הגיעה לישראל למשחק ידידות, נבחרת ישראל, ואיכשהו התגלגל לעניין שהם היו בבית מלון שאבא שלי עבד שם. ההורים שלי מארגנטינה. De donde? De Rosario. De Rosario, mis padres son tucumanos. Increíble. Se echa hablo español en casa. Nosotros también hablamos español en casa. גם אנחנו מדברים ספרדית בבית. גם אנחנו, כמובן. אבל ההורים שלי מרוסריו מארגנטינה. גדלתי על כדורגל. ברור. תכלת ולבן זה היה הצבע בבית. ברור. ובעצם הנבחרת הגיעה למלון. אבא שלי היה במחלקת הכספים במלון. ודיגו ארמנדו מארדונה, שאז היה בסיס שלו, פנה למנכ"ל של המלון ואמר, תקשיב, אני לא רוצה להסתובב עם כל הקבוצה. אני רוצה להסתובב בבית לחם, בעיר עתיקה, להסתובב לבד. פנה לאבא שלי שמדבר ספרדית. אבא שלי התעלף, קם, והיה איתו כל היום, אסף אותו באוטו שלו. מהחנייה תת-קרקעית במלון. די. הסתובבו 8-9 שעות בירושלים. ואתה איפה היית? אני הייתי בבית. לא היה לא טלפונים, לא שום דבר. ומסתובבים? ארבע עיניים? ארבע עיניים. די. עכשיו, אנשים ניגשים לאבא שלי, ואומרים, זה דייגו מארדונה, אמרו, לא, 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 זה מישהו שדומה לו, ולא התייחסו. טוב, נגמר היום. וואו. והוא בא ומציע לאבא שלי כסף. הוא אומר, תקשיב, אני רוצה להחזיר לך. הוא אומר, לא, אני לא לוקח כסף. איך אני מחזיר לך? הוא אומר, תקשיב, הבן שלי, בן 10, בבית, אני רוצה שתפגוש אותו. השנה היא שנת 85. 85. המונדיאל הגדול היה ב-86. מקסיקו. מקסיקו, עם השער הזה, עם הזה, עם היד, עם היד אלוהים. יד אלוהים, בדיוק. אלוהים. אני יושב בבית, רואה טלוויזיה, שחור לבן, משחק כדורגל. כן. לא טלפונים ולא שום דבר. נפתח את הדלת, ואלוהים אצלי בבית. הוא דופק לא נכון. פתח את הדלת, נכנס הביתה, ואני מסתכל על הטלוויזיה, מסתכל עליו, ולא מאמין בכלל את המשמעות של ה... משפט הפתיחה שלו? הוא אמר לי, נעים מאוד בספרדית כמובן, אני דובר ספרדית. הוא אומר לי, מה נשמע, מה עניינים, ככה ניסה לרקח את העניין, אני עדיין באלם. ואז הוא אומר לי, יש לך כדורגל? אמרתי לו, ברור. הוא אומר לי, תביא. רצתי לחדר, הבאתי את הכדור. והוא שואל את אבא שלי, יש פה איזה מקום שאפשר לשחק ביחד? אמרת לו, כן, מאחורי הבניין פה יש איזה פארק. טוב, אני, אבא שלי ודייגו ארמנדו מארדונה יורדים למגרש לשחק כדורגל. לא נכון. אמיתי. יש תמונה? יש תמונה. די. יש תמונה מדהימה. אבא שלי כמובן, אתה יודע, שחור לבן, לא פלאפונים ולא עניינים. זה משנה. צילם את התמונה. אבל העניין המדהים הוא שהיה קצת קר. רגע, שנייה, יורדים למטה ו... ואז מתחילים להתמסר. אני ומשולש, אבא שלי דייגו מארדונה ואני במשולש כזה. ואז דייגו, מי שיודע, מכיר את דייגו, הוא היה אלוף העולם בהקפצות לפני משחק, הוא היה מקפיץ 100, 200, 300 פעמים, ומתחיל להקפיץ. 30, 40, ואני כמו ילד סופר את ההקפצות בספרדית, ואני חושב שזה היה 150 או 200 הקפצות שבלי להפיל את הכדור, אבא שלי מתקרב למור, תקשיב, התחיל לרדת גשם, הילד נרטב, אנחנו נכנסים, אתה רוצה להישאר, תישאר לבד. בקיצור, היה חלום שהתגשם. וואו. והדבר המדהים, הוא חזר הביתה, חתם לי על חולצה, חתם לי, נתן לי חתימה על נייר, חתם לי על הכדור. כמובן שאחרי זה הלכנו למשחק, ארגנטינה ניצחה 7-2, היה משחק מטורף.
והמדהים הוא, ותראה את המדהים, זה שאיך סיפור בעצם נסגר. לפני 3.5 שנים שפומה פנתה אליי, ואמרה לי, בוא תגיע למשרדים של החברה בגרמניה. נכנסתי למשרדים שזה קמפוס ענק בגרמניה, והתמונה הראשונה שאני רואה זה דייגו ארמנדו מראדונה. דייגו שיחק כל החיים שלו בפומה, ואחד מהאייקונים החזקים של המותג. ואני נכנס למשרדים ואני רואה תמונה, ואמרתי, פה אני הולך לעבוד. זה היה ברור, אה? זה היה ברור. זה הייתי בשלב הרעיון. איזה סימן. אבל זה היה פשוט סימן ש... איך דברים קורים פשוט. מדהים. איזה יופי. תשמע, לדעתי אתם צריכים עוד להיפגש שוב, דווקא מהפוזיציות החדשות. האמת שנפגשנו לפני 8 חודשים בגרמניה, הוא לא זכר. הוא לא זכר? לא, הרבה דברים עברו עליו, אתה יודע. כן, אבל... אבל הוא זכר את הביקור בירושלים. אוקיי. הוא זכר ככה במאופל הייתי, לפני 30 שנה, אבל המדהים הוא שהוא זכר לטובה את הביקור. הביקור היה מאוד משמעותי ודומיננטי בחיים שלו. וכן, כן, זה פשוט מדהים איך דברים מתגלגלים. האמת, באמת מדהים. תשמע, אנחנו קודם כל ברשותך ניפגש שוב. בשמחה. ואני לביקור הבא, אני אתן לך גם את הטלפון שלי, את הסלולרי, חייב לראות את התמונה הזאת. אני אראה לך אותה. איזה תמונה, זה סיפור מדהים. מדהים. השתניתי קצת, אבל זה מדהים. טיפה, בשוליים, בקצוות. בקצוות. זה מזכיר לי שלפני כמה שנים, אני הייתי מפיק ועורך בגלי צהל, בין היתר את התוכנית עם אילנה דיין, והגיעה לארץ מרסדס סוסה. הכל מי שמביאים בארגנטינה מהנהן. ברור. ואז הגש באופן, אתה יודע, כבן התפוצה, הגשנו בקשה לרעיון בתוכנית הבוקר בגלי צהל, היא אמרה כן. אז אמרתי, אם היא אומרת כן, זה רדיו, לא צריך כלום, מתקשר מטלפון, אמרתי, צריך מישהו שיעזור מבחינה טכנית וכולי. אמרתי, אני נוסע איפה היא נמצאת. אילנה נמצאת על הקו באולפן, אני נסעתי, ביקשתי שמצוות יחסי ציבור להיכנס ולהיות מישהו שיעזור לרעיון הזה לקרות. נכנסתי לחדר, היא הייתה כל כך מסבירת פנים, היה רעיון, אבל אז קרה, היה רעיון, אילנה הייתה נפלאה, ניהלה את הרעיון בספרדית, היא גם בת התבוצה הזאת, היא בת בונוס איירס, והיה שיחה מקסימה והיא שפעה וכו' וכו', והיא באמת אלילת ניורים, כמו ליאונרד כהן, ואז פתאום הבן שלה אמרו, אתם יודעים מה, אנחנו יוצאים לערב, ויצאנו לערב ביחד, עם ארוחת ערב, עם סיפורים. כאילו, אתה יודע, אתה פוגש את האייקון שאתה גדל עליו, ולכן אני בא ואומר, תקשיב, אנחנו צריכים להיפגש בשמחה ביחד. אני תמיד אומר שחלומות מתגשמים. צריך להאמין בהם, זה הכל. ואתה מרגיש את זה גם בתור מנהל החברה? זה משהו שהוא אפשרי? אני יכול להגיד לך שהיום, כבר כמה שנים, אני מגשים חלומות. אני בעצם יושב, חושב עם האנשים שמסביבי, ו... עולם על משהו ומיישם אותו, וזה הדבר המדהים. יש לך את הכלים, ואתה עושה את זה. יאי דנמן, היה לי לעונג, ואנחנו נפגשים שוב ביחד. תודה רבה. תמונה קטנטנה מתוך הביחד שלנו, אנחנו נעביר אליך לטלפון הסלולרי, אנחנו נפיץ, אתה מוזמן להפיץ עם החיוך המשותף הזה. בשמחה. ואנחנו מתאמים להיפגש שוב. תודה רבה. לעונג רב, תודה רבה מאוד מאוד מאוד. תודה, תודה.